הנה אנחנו מכינים פסטה, בואו לראות איתנו, הנה, שלב ראשון. שמים את הנקניקיות. לא. צריכים לבשל עד שזה יהיה שחום ושיהיה מרקם טוב. עד שתשמעו את הצליל הזה. תראו שזה יהיה פשוט חום. אחזור לכם. עד שזה יגיע למרקם הזה. תראו. תשמעו. שימו פסטה וגם את המים. שימו מים עד לקו של הפסטה. הנה עכשיו שמים את הרוטב. תחכו עד שמוכן